ב-42, אחרי האקציה הגדולה באנטוורפן, מחרת בבוקר היה שבת בבוקר, אמא לקחה אותנו למנזר. המנזר היה מקום משהו, זה בתוך פארק גדול, כמו הקיבוץ פה בפארק גדול, והגיעו לשם עוד ילדות. היינו בסך הכל 8 בנות יהודיות במנזר. הייתי צריכה ללכת לוידוי, הייתי צריכה ללכת לקבל את לחם הקודש, כן. אנחנו התפללנו, הלכנו לכנסיות, אנחנו עברנו טבילה, הדבילו אותנו בתוך נוצריות. הוטבלנו, 3 בנות גדולות, הוטבלנו ביום הולדת ה9 שלי. אני מאוד רציתי להישאר נוצרייה. ואז הצליחו, זה היה פלה אני חושבת, היא הצליחה להוציא ילדים ממנזרים. אנחנו רצינו להחזיר אותם לחוק היהודי, להכין אותם לעליית ארצה. זאת הייתה באמת הדבר שהיה חשוב לנו. הקמנו מוסד בשם מחקה, והעברנו לשם את כל ילד שהוצאנו מהגויים או מהמנזרים, או שההורים לא היו מסוגלים לטפל בהם, או שהמשפחה לא הייתה מסוגלת לטפל. אני באתי מכאן על ידי זה שמקנולה שכנע אותי ללכת כמדריכה, כי הייתי בת 17. מה שאדון קנולה רצה זה לגייס כמה ילדים, כמה נוער, שהם יכולים להיות בסיס לכאלה שכמוה, שהייתה 4 שנים במנזר ונכנסה שם בתור ילדה קטנה. כשהגענו למחקה, קודם כל אנחנו לא הרגשנו שאנחנו יהודיות, שאנחנו כל הזמן חושבות שבאנו לשם ולבלות, זה הכל, ולא המטרה שהיה של אדון קנולה, שוב לחזור ליהדות ולקבל שוב את ההשפעה של האווירה. ואני לא רציתי לצאת מהמנזר. לא עזר שום דבר. אמא ניסתה לשכנע אותי, שום דבר לא עזר. אני לא רציתי לצאת, לא רציתי להשתייך לעם הזה, ליהודים האלה. פיתחתי איזו התנגדות לעם שלי. אמא שלי כל שבועיים שבאתי, היא דאגה שיהיה תמיד כמה צירים שידברו לליבי. כל שבועיים חיכה לי איזה צוות אחר, ואף אחד לא הצליח לשכנע אותי. ואז אחרי השנה שכבר היינו משוחררים, היא אמרה, פעם אחת עוד, תבואי פעם אחת. זה בן אדם מבוגר יותר, ותשמעי מה שיש לו להגיד. והבן אדם הזה, זה היה קנולה. ואז הוא אומר לי, את יודעת מה? שבוע הבא עומדת לצאת קבוצה לכפר, זה היה מחקה, ומשום מה זה עבד עליי. הגעתי למחקה, ושם גם כן לא רציתי, אז ישנתי על יד חברה ברטה צ'אפק, היא אמרה בערב שמע ישראל, אני אמרתי את התפילות הנוצריות, אני קיבלתי פק של
תמונות של כל מיני קדושים, תליתי אותם מעל המיטה, קודם את הצלבים, את ישו על הצלב, ואחר כך, וכל יום שחזרתי מבית ספר, התמונה לא הייתה. הם רצו כל יום ראשון לכנסייה, הייתי צריכה כל פעם לנסות לשכנע אותם את היהדות שלהם ואת הצלב שלהם שהיה להם. היו ילדים שבאו שם ולפני הארוחה עשו את סימן הצלב. עד כדי כך הפכו לנוצרים, וכולם חזרו ליהדות. והייתה אווירה מאוד מאוד חמה, והם היו קבוצות קטנות מסביב לשולחן אחד, לכל שולחן הייתה מדריכה שהייתה דמות האם ודאגה להם. האווירה שנוצרה שם במרקע, זה קשה לתאר את זה. לא הכריחו שום דבר לעשות, הכל זרם והכל היה מובן והכל היה ברור. מי שרצה בכל זאת ללכת לכנסייה, לא אמרנו לו. ואני כל בוקר הקמתי אותם, אמרתי אותם מודה אני, דאגתי שילכו לבית ספר. הארוחות המשותפות עם ברכת המזון. הבית כנסת שאני בהתחלה עוד התפללתי את התפילות הנוצריות, זה לקח הרבה זמן עד שאנחנו חזרנו ליהדות. זה נתפס, זה תפס פתאום. אני זוכרת אז אמרתי לאחותי, את יודעת, אני חושבת שאני רוצה להיות יהודייה שוב, כן? וזה היה תהליך שהוא היה מאוד איטי, אבל זה היה. בזכותו רוב הילדים הגיעו למרקע, כן? המפגש שלו או הקשרים שהוא הפעיל, הם גרמו לזה, וילדים שהגיעו למרקע, כולם חזרו ליהדות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אשר היה כערבות הבוכיות?